שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני. תלמידות י"ב, השמיניסטיות, מאולפנות צביה ברחבי הארץ, בוחרות מרצונן החופשי להשתתף בתוכנית שיזמנו, שלושה ימי עיון ולימוד וחוויה של משנת הרב קוק והרב צבי יהודה קוק בבית הרב בירושלים. לראות כזה דבר, שבאות בנות מרצונם, על חשבון הלימודים והיום יום, ללמוד את תורת הרב קוק, לחוות את החוויה הזאת, אין דבר יותר משמח מזה. השנה גם הגדלנו, הכפלנו את המחזורים, אנחנו עושים כבר מחזור נוסף. ובנות שחפצות, חוץ מה שאתה עומד על הרב קוק, איך הרב קוק מגיע אליהם ביום יום, ומה קורה פה בירושלים עם זה? כל רשת נועם צביה משתדלת להשקיע בתלמידים. אחד מהדברים הגדולים שאנחנו עושים זה כמובן להנחיל לתלמידים את הלימוד בתורה לשמה, את החוויות, ואיפה זה פוגש אותם בחיים. והימים האלה דווקא לשמיניסטיות, אחרי שהן רואות וחוות את כל הדברים, שהן את הבגרות, את הרצון, את הסקרנות, לראות מזה הרב קוק. בית הרב הוא אחד המקומות החשובים ביותר בארץ ישראל. הרב יעקב משה חרל"פ אמר שזה המקום השני בקדושתו אחרי הכותל המערבי. ולכן אנחנו מאוד שמחים שבאים לכאן תלמידות ברשת צביה, וזו שנה שישית, לסדרה של שיעורים והרצאות של שלושה ימי מדרשה, בראשותו של הרב גדעון בשן, שעמל מאוד לטובת העניין, ואנחנו מאוד שמחים על כך, מרגישים שהבנות מתעלות וחוזרות עם מטען גדול מאוד לאולפנות ולבתים. ממש ממש כיף לנו פה, ממש אווירה מחזקת, אנחנו עומדות פה על הרב קוק, וכל פעם מופתעות מחדש ממה שאנחנו שומעות עליו. אני חושבת שזה ממש מרגש שיש לנו את המקום הזה רגע להתעסק יותר בעומק, ורגע לעצור כל השגרת חיים הזאת שכל הזמן יש מלא עומס יותר חומרי. זה מאוד חשוב בעיניי, כמובן הבניין הרוחני, ובאמת כאילו איך לדעת להתפתח בתור אישיות, בתור בן אדם. זה ממש טוב, כאילו גם שנה לפני שירות לאומי, אנחנו צריכות להתחזק, אנחנו צריכות למצוא את עצמנו, כאילו מי אנחנו רוצות להיות, לפני שאנחנו בוחרות כאילו את העתיד שלנו. זה כאילו מאוד מעצים את האישיות, שבמיוחד בעוד מעט אנחנו הולכות לשירות לאומי, אנחנו רוצות לדעת יותר מי אנחנו ומה אנחנו. זה יותר כזה נוגע כשאתה במקום עצמו ולא סתם לומד על זה בכיתה או משהו כזה. התלמידות שומעות בבית הרב שיחות, שיעורים ולומדות מתוך משנתם של הרב, הרב צבי יהודה, שומעות רבנים ורבניות, מבקרות בקבר רחל, שומעות שם שיחה ממתיישבות המקום של הישיבה שם, ועולות למקום מנוחתם בהר הזיתים של הרב קוק והרב צבי יהודה קוק. משם הם צופות אל ירושלים והר הבית, וצופות אל הגאולה השלמה בדרך של הרב קוק, כפי שהוא ראה את תהליך גאולתם של ישראל. הם עולות למקום מנוחתם של הרב קוק והרב צבי יהודה קוק שם בהר הזיתים. התלמידות מגיעות לכאן ובאמת מרגישות את האווירה המיוחדת, אווירת הקדושה, אווירת ההתרוממות שנמצאת כאן בחדר הזה, מקום מושבו וכתיבתו של הרב, וגם בית המדרש הוא בית מדרשם של גדולי ישראל שמנהיגים היום את כל הציבוריות הישראלית, הרב חיים דרוקמן שליט, הרב יעקב אריאל וכן הלאה וכן הלאה, הרב צפניה דרורי, שישבו כאן על הספסלים האלה ממש, ומכאן יצאו לפעול למען העם, הארץ והתורה. התלמידות תואמות משהו מהתורה הגדולה והמשנה הגדולה, מהרוח הגדולה של רבותינו מאירי הדורות, הרב קוק והרב צבי יהודה קוק זצ"ל, ומכינות את עצמם לקראת ימי הדין והרחמים הבאים עלינו לטובה.